אהלן, בוקר טוב, הגענו ליום השמיני והאחרון, יום ארוך מאוד של 23 קילומטר. היום מתחיל בגליטרהיים ומסתיים ביינדשיין. מרבית ההליכה היא דרך עמק יפהפה, מהיפים בשמורה. יום ארוך מאוד של 23 קילומטר, אמור לקחת בין 8 ל-11 שעות נטו. דרגת קושי היא בינונית, אבל המסלול הוא מאוד מאוד ארוך. עלייה של 600 מטר וירידה חזקה מאוד של 900 מטר לקראת סוף המסלול, בירידה ליינדשיין. את הירידה ליינדשיין תעשו בצורה איטית, שמרו על הברכיים. ההליכה הארוכה ביום זה נותנת לנו זמן להקל את מה שעברנו בלב נורווגיה. מתכננים את הטרק הבא שלכם בנורווגיה, בנפאל, בפרו או במקום אחר בעולם? בואו לבקר אותנו באדמה, נשב על המסלול, נמדוד ציוד ונדאג שבאמת תגיעו מוכנים. כתבו לי בתגובות מה היעד הבא שלכם.